גבר גבוה מושך לדעתך? אני לא אוהבת כזה גבוה. כאילו, לא יודעת, תלוי. תקשיבו, איזה קור, נקרא לי שוקולד. איזה קור. אין לי מושג מי זה, אני לא יודעת, אני לא רואה את כל הסדרות האלה. טוב, אני אשים, אני יכולה לשים קרם קרם. קרמים. אני אוכלת שוקולד. קיצור, אוי, נגמר לי הלב, שכחתי לקנות. למה לא שלחת למה לא שלחת אריה בטעות? טוב. כן. נו, אז תשלח לי אריה, מה אתה שולח לי ורד? מה עם הספונסר מדובאי? בדובאי. תקשיבו, עוד שבוע וכמה ימים יש לי טיסה לדובאי חזרה, וקניתי רק כרטיס הלוך. אז אין לי מושג מתי אני אחזור, וגם ההורים שלי מחר טסים, לקולומביה, והם גם כאילו 3 חודשים. בקיצור, אז נראה מה יהיה. יש לך בן זוג בדובאי? לא, יש לי יש לי מלא חברים בדובאי, אז אני טסה כל חודש. היה לי בן זוג בדובאי, אבל עכשיו לא. מי אמר לך שלא רבי? כאילו, לא הבנתי. לא, אני ישנה במלון, אבל אני כאילו, יש שם חברים. זהו. ¿Dónde bajo y no voy a ninguna parte? אני אעשה מה שבא לי, לא להמציא. התריס מקולקל, גם אמא שלך. אז מה נעשה? אולי תתקן אותה. טוב, האמת שהייתי עם שמחה, כאילו אני עם שמחה ברגליים, אבל לא קר לי עכשיו. איך קוראים לזה? מה באתי להגיד? שוכחתי.
איך תעמוד? אולי אתה צריך לעבוד יותר קשה, מה לעשות? מה הדבר הכי יקר שקנו לך? הדבר הכי יקר שקנו לי בחיים היה תיק ליום הולדת שיש של דיור ויש אחד כזה בכל העולם והוא שלי. תיק ורוד כזה. בעצם בוא אני אראה לכם. כי הוא הכי יפה. הוא עולה 32,000. תסתכלו. איזה נדיר. אמא שלך זיוף. תקשיבו, וואי, אני לא יכולה עם הכלבה הזאת. אין לי כוח מרשתי ככה. בקיצור, בדיור, כשאתה רוצה לקנות, יש קוסטומייז, כאילו שאפשר לעשות, איך קוראים לזה? תיק שכאילו אתה מעצב, אבל זה עולה הרבה יותר. אז בגלל שהיה לי יום הולדת, אז כאילו לא רציתי לעצב לעצמי תיק, רציתי לראות, והוציאו לי מהקולקציה של המעוצבים, ובגלל זה. אני עשיתי גיור כשעליתי לארץ, אבל כאילו אתם יודעים, כואבת לי העין, אני לא יודעת למה. מי הקראש שלך? אין לי קראש, מה זה? תקשיבו, בחיים שלי, כאילו לא, בחיים שלי כאילו לא הרצתי מישהו עכשיו שזמר או זה, כאילו, לא יודעת, זה תמיד היה נשמע לי מביך כזה, מי מעריץ זמר או מפורסם, כאילו, לא יודעת. לא, עכשיו כאילו, תקשיבו, איך גזרתי את השיער כמה פעמים, תראו איך זה ערך לי כבר. תקשיבו, כשאני טסה לדוביי, יש לי חבר שהוא חבר ממש טוב שלי, שהוא סטרימר שם בדוביי, כאילו ממש מוכר. אז אנחנו הולכים לעשות שם וילה של סטרים של יומיים. קיצור, אז אני אשים לכם פה את הקישור או באינסטגרם, נראה מה זה, ותצפו. תקשיבו, זה היה פיפי. פעם קודמת היינו, כאילו גם בזה, היה איזה מיליוני צפיות. מה זה נדיר? קוראים לו מייקל. את רוסיה? לא, אני קולומביאנית, נולדתי בקולומביה ושני ההורים שלי קולומביאנים. לא, אנחנו עושים לייבים פשוט של מה שאנחנו עושים, לא עכשיו משחקים וזה, אז... בקיצור זה מצחיק, זה ממש זה... כאילו יש שם כל מיני אנשים וזה ממש מצחיק. אתה יכול להיות הספונסור שלי, ברור. בד בוני המלומה. אוקיי. בד בוני, השירים שלו זה כאילו הטופ, אוקיי? ומלומה זה המראה שלו, אין מה לעשות. כאילו גם מלומה קצת נחלש לאחרונה. תקשיבו, באפריל אני חושבת, אני טסה לקולומביה, אני צריכה לעשות שם כמה דברים. אז... וגם... נראה לי אני גם אעשה משם לייב, נראה אם אני... hablo español, sí, yo hablo español. למדג'ין, אני טסה גם
אני טסה לכל מיני, אבל מה שאני צריכה לעשות זה בבוגוטה. כמה שעות טיסה זה לקולומביה? אין טיסה ישירה, וזה יום, כאילו 24 שעות, של מישראל למדריד וממדריד לקולומביה. Yo estoy bien. הגרינגוס. אני לא יודעת, כאילו, אני גם אף פעם לא... No, my mom is Colombian. אני אף פעם לא הבנתי למה ישראלים כל כך אוהבים לטוס לקולומביה, כאילו, לא יודעת, זה פשוט מוזר לי, כאילו גם, כן, לטיול הגדול וזה, אבל נגיד אני טסה לשם, אני רואה ישראלים ישנים במקומות שאפילו אין שם ג'וקים מרוב שזה מגעיל, כאילו, אז כאילו מה, אתם הולכים לטיול הזה בשביל לסבול, או כאילו מה? לא יודעת. אבל בסדר, אבל קצת כאילו, מה זה הדבר הזה? אני לא מבינה את זה. גם הם הולכים שם כמו זורקים, כאילו, איך... שילה, אתה ממש חופר, אז ביוש. מה הגובה האידיאלי לגבר? לא יודעת. כאילו, אני לא אוהבת יותר מדי גבוה, אבל גם מן הסתם לא נמוך כזה, לא יודעת. 1.80 נגיד, 80 ו... כמה משפחה יש לך עוד בקולומביה? כל המשפחה מהצד של אמא שלי בקולומביה, ואחים שלי יש לי גם בקולומביה, וסבתא שלי וזה. אנחנו בארץ רק עם אבא והאחים של אבא, וכאילו אמא גם, אמא שלי. אני חופפת 3 פעמים בשבוע. אין לי מושג, וואי, פעם היה לי גם שר שומני, אבל לא יודעת מה אני עשיתי. מה גרם לך להתגייר? האמת שהייתי קטנה, לא בחרתי להתגייר, אבל אבא שלי יש לו שורשים יהודיים, אמא שלי היא נוצריה, וזהו, כאילו עשינו עלייה, ואז היינו צריכים להתגייר בשביל לעשות עלייה. קולומביה. מה זה למה רצית? לא אני רציתי, אני לא החלטתי, לא אמרתי למשפחה בואו לישראל, יאללה. והרגע אמרתי לך, נו באמת. אני לא על הרצפה, אני על כיסא כזה, פשוט המיטה שלי גבוהה. עדיין יש קרטלים בקולומביה, יש מלא, ואני אגיד לכם מה, איך קוראים לזה? ראש הממשלה שהוא עכשיו, אז הוא היה פעם חלק מכנופיה ממש ממש גדולה בקולומביה, וכאילו אנשים לא ידעו את זה, אז בחרו בו, ואז כאילו פתאום אז התחילו לעלות מלא פרסומים שלו וזה. קיצור, עכשיו המצב ממש מזעזע שם, בגלל זה גם הפסיקו את הקשרים עם ישראל, כאילו את הזה, אז עד שיחליפו אותו, אני לא חושבת שיש לישראלים מה לעשות שם, כי באמת ממש מסוכן שם. היה לך בויפרנד. יצאתי עם ישראלים, לא הרבה, אבל אני פשוט, כאילו לא בשביל כזה זה, אבל פשוט אני כבר לא יוצאת עם ישראלים בכלל. פשוט אני לא מתחברת, זה גם מנטליות קצת שונה וזה פשוט לא מתאים.